הבאים לפרק נוסף של פאסט טרק, תוכנית הרשת שלי באפליקציית מכבי. אז השבוע אנחנו בהצגה כפולה, מתחילים מול ולרבן ומסיימים בברצלונה, וכמובן הכל עדיין בסימן חג החנוכה. אחרי ששחקני מכבי פלייטיקה תל אביב ארזו מתנות לילדי בית החולים שניידר, השבוע הצוות המסור הגיע כדי לחלק את החבילות ולשמח את הילדים בשיתוף עמותת הילדים שלנו. בשנה הבאה אנחנו נחזור למסורת ונגיע עם השחקנים, אני מבטיחה. רק שמח, רק בריאות. העובדה שאתם כל שנה מקפידים, ובמיוחד השנה, אני חושבת שזה ראוי ומרגש, ובאמת מהווה איזה מסר גם של שפיות בימים לא שפויים, אבל גם של הדברים המיוחדים שאתם כל כך מקפידים עליהם כל השנים. אז תודה רבה למכבי תל אביב. יא, איזה קטע, זה כל זה שכבר. אני בטוחה שאתם משמחים אצלנו המון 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 ילדים. ויש פה גם דברים של מכבי, רק שתדע לך. בדיוק חסר לי כובע גרב. שחקנים ארזו את כל המארזים הנפלאים האלה. אנחנו משנה לשנה מגלים רצון נהדר מצד השותפים העסקיים שלנו במכבי, והחבילות השנה באמת שוברות שיאים, יש שם מכל טוב, גם ברמה באמת של המתנות וגם ברמה של הלב שנמצא בתוך השקית. נשמח להעניק לכם נקודת הכרה, מגיע לכם מכל הלב. בכבוד. מה נשמע? בסדר, את יודעת מה אני תמיד אומר? שאני מנסה לקרוא עשר, עכשיו תשעי לשלוש. די, לא, עכשיו אני אגיד לך, יש פה מלא מתנות. עולה לנו משחק בחיפה, סיימנו אותו ב-11:30 בלילה, והשחקנים בסוף המשחק שאלו מתי מחלקים את החבילות לילדים, שהם יודעים שהם לא יכולים להגיע השנה, הם איתנו פה בעצם. הלו מכבי! אז לא כל יום יצאנו להדליק נרות חנוכה עם שני אבנים, והשבוע זה קרה. רגע אחרי ההפלה לרבע גמר גביע המדינה, ורגע לפני ההמראה לוילרבן, התפנו המכבים להדליק נר חמישי של חנוכה. Now it's a Hanukkah holiday, we call it also מכבים holiday. And Shimon will explain you why. You will not be very happy to hear what I'm going to say. I know. The Israeli land was occupied by Greeks. And there were heroes from the Jewish people from Israel that wanted to throw out the Greek people out of the country, and they succeeded. So every year we are eating what we call in Hebrew souvenirs. You can allow yourself to have one, only even one. Two. No, only one. Eloheinu melech haolam. Mitzvanu b'mitzvotav, tzivanu l'adlik ner shel Chanukah. Makavi! Tel Aviv! Happy holiday! Happy holiday, guys. Take donut, guys. Roma gvoachi. לסיום, שאלון השחקנים המיוחד של מכבי פלייטיקה תל אביב עושה קאמבק, והפעם קבלו את ספורטאי העשור, עומרי כספי. אוקיי, מי הוא המוסט קמפרד, וולגרייד פלייר? אולי אנטה. מי הוא הבאסט דראפסר? מי הוא אני, נכון? אני אגיד את המאבר, אולי. מי? סנדמן? סנדמן, נגיד סנדמן. מי הוא תמיד מדבר על כל דבר? סקוטי. אני. But Scott even more. Who's the best vibe on the team? Always makes you smile. That guy Jello. Like one, yeah. Describe Ellie in one word. Ellie will be hard. Yeah, I've known Ellie for almost 20 years now. Loves the team. Loves us. Loves the team from the college. זהו, עד כאן פאסט-טרק להיום, אבל שנייה לפני שמסיימים, חוב קטן מהשבוע שעבר. בשנה שעברה, אבסמן בסקוניה 113-83, והקלעי המצטיין היה סקוטי ווילבקין שקלע לא פחות משש שלשות. מי שענה את התשובה הנכונה בתגובות היו עמית, אורי ויאב. כל הכבוד לכם. וקבלו חידה לשבוע הבא. מי היה הריבאונדר המצטיין בניצחון שלנו מול ולרבן כאן בהיכל בעונה שעברה? כתבו לנו את התשובות בתגובות, ובהצלחה! מכבי זה סיבה לב!